שלום וברוכים הבאים לפרויקט הגמר שלי אקזמיני. התוכנה מקנה אפשרות ליצור מבחנים בהתאמה מקסימלית לפי רצונו של המשתמש, בוחנת את הנבחן בה ובודקת את התשובות ומאפשרת בדיקה של בוחן תלוי בסוג השאלה. בחמש דקות הקרובות אדגים את מהלך השימוש בתוכנה כפלואו. הבעיה המרכזית איתה הצלחתי להתמודד מבחינת הנדסת תוכנה הוא ניהול הרשאות וממשקים שונים. אנו נראה בהדגמה שלושה סוגי משתמשים שמתחברים לממשק שונה, כל אחד והרול שנקבע לו. נתחיל בממשק המנהל. בממשק המנהל בניתי את זה כסינגל פייג' אפליקיישן, כאשר יש לי פה דשבורד עם סיידבר ורק הצד הזה מתעדכן בתוכנה. הרציונל הוא להתחיל ביצירת נושא, שם ותיאור. אתם יכולים לראות פה יש כבר נושאים שאני יצרתי מראש. ליצור שאלות, שם שאלה, תיאור, לצרף תמונה במידת הצורך אם אני רוצה. לבחור נושא אליו אני משייך את השאלה, יש פה נושאים שגם יצרתי כבר מראש. קושי, לבחור קושי לשאלה, שאלה אמריקאית או שאלה פתוחה. במידה ושאלה פתוחה כמובן לא נדרשת להזין תשובות אפשריות, במידה ושאלה אמריקאית אני אזין תשובה נכונה, אני אדרש להזין תשובה נכונה, תשובה אפשרית, ויש לי אפשרות להוסיף כמה תשובות אפשריות בשביל א', ב', ג', ד', ה' וכו'. לאחר שיצרתי שאלה חדשה, אני יוצר מבחן. כאשר אני יוצר מבחן, אני אבחר לו שם, אני יכול לתאר אותו, אני אתן הוראות כדי שהמשתמש יראה את ההוראות, אני יכול להקצות זמן או שלא, לפי בחירתי. במידה והקציתי זמן, אני אצטרך פה לבחור נושא כלשהו. ברגע שבחרתי נושא, אני אדרש לבחור לו זמן או שלא, לפי רצוני. ואני מקבל פה טבלה של השאלות הקשורות לאותו נושא שבחרתי כאן. אז ברגע שאני בוחר שאלה מתוך הנושא אותו בחרתי, אני אהיה חייב לדרג אותה, לתת לה ציון. ויש באפשרותי להוסיף נושא נוסף וחוזר חלילה. אם אני אבחר פה אני יכול להקצות זמן או שלא, לפי בחירתי. וגם פה יש לי את השאלות שמוגדרות עבור אותו נושא, ואני אצטרך לתת להם ציון. אני יכול לנהל משתמשים, להזין פה פרטים כלליים על המשתמש. השדה שפה הכי חשוב הוא סוג ההרשאה, שזה בעצם מתאר את ההרשאות, את הרולים שיצרתי. טסטר מנג'ר, מנג'ר זה המסך שאנחנו נמצאים בו כרגע. אקזמיני זה מסך נבחן, וטסטר זה מסך בודק. ברגע שבחרתי יוזר אקזמיני, מסוג הרשאה אקזמיני, אז אני אצטרך לצוות לו מבחן. אנחנו נצא ואנחנו נראה מבחן, שאני כבר טענתי לו מבחן מראש, מפאת קוצר הזמן. אני מקבל הוראות קודם כל כלליות למבחן, הוראות לגבי הפרק הספציפי שאני הולך לעבור, אני יכול לראות פה את הזמן שאני הולך לעבור לפרק, את הזמן הכולל של הבחינה. נתחיל. הנבחן כבר בשלב הזה מבצע את הבחינה עצמה, הוא יכול להזין תשובות לפרק הראשון שהגדרנו. הפרק השני, אנחנו יכולים גם להזין לו תשובות, כאשר אנחנו רואים שהשעון פה יתאפס לפי הדקות שהגדרתי לפרק. ושמור מסיים את המבחן, שומר מסיים את המבחן, ונותן למשתמש הודעה מתאימה. לאחר מכן אנחנו נתנתק, אנחנו נעבור ליוזר שהוא בודק. יוזר שהוא בודק יכול, לפי ההגדרה, או לבדוק מבחנים, או לצפות במבחנים. מפאת קוצר הזמן, שוב, אני פה בדקתי כבר מבחן כלשהו. אז פה אני אוכל להראות פה את המבחן, אני מקבל פה פרטים כלליים על המבחן. פרטים על הנושא. ואני רואה כאן מה המשתמש ענה. זה כאן משהו שאני כבר הזנתי לו, תשובה חלקית. זה תשובה מלאה, תשובה חלקית או תשובה שגויה, זה לשאלה שהיא פתוחה. אם זה שאלה אמריקאית, אז התוכנה כבר אוטומטית נותנת את הציון. היא אוטומטית יודעת לחשב האם התשובה מקבלת תשובה מלאה, חלקית או שגויה. וזה בעצם ככה אני יכול לצפות במבחן שנבדק כבר. באותו המתכונת אני יכול לבדוק מבחן. באותה המתכונת רק כשהרדיו בטן זה נתונים לעריכה,
ואני יכול פה לבחור פה, במקום שזה כבר מראה לי מה בחרתי, אני יכול לבחור את הסוג תשובה. תודה רבה על ההקשבה וכל טוב.